שישי היית בחוץ עם סבתא וסבא על הקו, גם בעזה גם בחול בשבילם, אתה עצרת את העולם. המשפחה, החברים, תמיד היו לפני כולם, האמת והכבוד כלפי האחרים. היית תותח בכל המובנים, ותמיד לפני הכל שמרת על הערכים. נברולי שלנו, זמן קצר אבל מלא, הלכת ממנו, אבל תמיד אתה תישאר בלב. אני והמשפחה שלי מאוד התקרבנו, בפרט עם אמא שלי ועם אבא שלי. אומרים שאלוקים לוקח את הטובים ביותר. אתמול הבנתי כמה זה נכון, היית טוב מדי בשביל להישאר. בהחלט יכולת לשנות את העולם, אם רק היו נותנים לך את ההזדמנות. היית השילוב המושלם של רצינות ורוח שטות. עם שילוב כזה מושלם יכול לעשות כל כך הרבה, אבל בסוף נאלצנו להיפרד ממך. אז למרות שצפוף מתחת לכיסא הכבוד, יש לך את המקום שלך. נברולי שלנו, זמן קצר אבל מלא, הלכת ממנו, אבל תמיד אתה תישאר בלב. הצלחתי סוף סוף ללמוד איך למצוא את התשובות, כאילו איך לחפש אותם לפחות. לחפש את האמיתי אין פירושו לחפש את הרצוי. זה לא משהו שסתם היית אומר על זה. כל המסע שלך היה בנוי לא ללכת אחרי מה שקל, תמיד חיפשת את האמת. הדרך שלך לא נעלמה על אמת, היא קוראת לנו להתמודד.